אהלן חברים, ברוכים באים לערוץ AV Reviews. היום אנחנו הולכים לדבר על הרמקולי הבלוטוף המוגברים, קליפש דה 5, ועל למה היית צריך להוציא מהבוידם את הדבר הזה. זוכרים את הדיסק און קי? בגללם היית צריך להוציא אותו שוב. אז אתם מכירים כבר את הנועל? תנו לנו בלייק, אם אתם עדיין לא רשומים לערוץ שלנו, עשו זאת על ידי לחיצה על כפתור הסאבסקרייב למטה, ונתחיל יד אחרי האות. לפני שנתחיל אני רוצה להודות לטיאר, היבואן הרשמי של מותג קליפש בישראל, על כך ששלחו לי את הרמקולים האלה לצורך הסקירה. חברת קליפש היא אחת החברות הכי מזוהות עם האודיו האמריקאי, חברה שהוקמה בשנת 1945 בידי פול קליפש, מהנדס שבעצם הוציא פטנט על רמקולים שופריים. העניין הזה של רמקולים שופריים בעצם מלווה את החברה מיום היווסדה עד היום, ואפשר לראות כאן שגם כאן יש לנו את השופר בטוויטר. זה באמת המאפיין המרכזי והבולט ביותר של רמקולי קליפש. מאז ועד היום קליפש הם אחד היצרנים הכי מוכרים באודיו האמריקאי, עם קהל מאוד נאמן שרוכשים את הרמקולים האלה. אחד התחומים שבהם רמקולי קליפש הכי מצטיינים זהו תחום הקולנוע הביתי. הרבה מאוד חובבי קולנוע ביתי ברחבי העולם בוחרים ברמקולים של קליפש. חברת קליפש כמובן מוכרת בזכות הרמקולים הפסיביים שלהם, אותה הם מייצרים מאז שנות ה-40. כשבעצם הרמקולים האלה נחלקים לכמה סדרות, יש את הסדרות היותר מודרניות, הסטנדרטיות כביכול של קליפש, סדרות פרימיר למיניהן. לעומת זאת יש להם גם קו שלם של מוצרי הריטג' ששם יש לכם בעצם רמקולים שממש שומרים על המסורת של קליפש 100 שנים מהם. בדרך כלל מדובר על רמקולים מאוד גדולים, מאוד מאוד נצילים, כאלה שאפשר בקלות להניע בעזרת מגברי מנורות מעוטי וטים, ויש להם באמת את האופי הזה של פעם. אז אם אתם מחפשים לכם איזשהו רמקול כזה, אז ליין ההריטג' של קליפש הוא בהחלט משהו שמומלץ לכם לבחון. לפני שנעבור לדבר יותר על קליפש דה 5, אז רק אציין שבשנת 2011 חברת קליפש נרכשה על ידי קונצרן האודיו אודיו ווקס, שמאז מחזיק בחברת קליפש ובעוד מספר מותגים, כולל למשל חטיבת האלקטרוניקה הבידורית של אונקיו. אז מה הם בעצם קליפש דה 5? אז קליפש דה 5 הם רמקולי סטריאו עם יכולות חיבוריות של בלוטוף מבחינת חיבור אלחוטי, וגם לא מעט חיבורים פיזיים. מבחינת המבנה של הרמקול, אז אין ספק שמדובר כאן בעיצוב רטרו עם תיבת עץ פשוט יפהפייה ונהדרת. התיבה עשויה מ-MDF עם ציפוי של עץ פורניר. הרמקולים מגיעים בשני גימורים, יש את הגימור השחור היותר סטנדרטי ויש את הגימור העץ היפהפה הזה. אם אתם שואלים אותי, אז גימור העץ הוא הרבה הרבה יותר יפה, אני כל כך אוהב את השילוב הזה של העץ עם הרטרו. הרמקולים עצמם הם בתצורה של רמקול אחד אקטיבי ורמקול אחד פסיבי. זהו הרמקול האקטיבי, אפשר לראות כאן את נורת הלד הקטנה שמרמזת על כך, וכמובן הבוררים מלמעלה. אז הרמקול האקטיבי הוא זה שמתחבר לחשמל. כאן בפנים יש לנו את המגבר שבעצם מגביר את שני הרמקולים, גם את הרמקול הזה וגם את הרמקול השני שהוא פסיבי. הרמקול הפסיבי מתחבר אל הרמקול האקטיבי בעזרת כבל ייחודי של קליפש, לא כבל רמקול סטנדרטי כמו שבדרך כלל עושים בתצורות האלה, אלא כבל מיוחד של קליפש, כבל עבה מאוד איכותי עם הברגה כזאת בנקודת החיבור, כבל בהחלט מחשים, מגיע באורך של 4 מטרים, כך שחשוב לכם לדעת מה האורך המקסימלי של הכבל, שתוכלו להבין אם הכבל הזה יתאים לכם או לא. אז כמובן הרמקול הזה מתחבר לחשמל, המגבר כאן בפנים הוא מגבר של 80 וט לערוץ, כלומר כל רמקול מקבל 80 וט של הגברה. מה עוד יש לנו כאן? אז קודם כל מבחינת היחידות, יש לנו כאן את הטוויטר השופרי הכל כך מפורסם של קליפש. זה לא יהיה מוצר של קליפש אם לא יהיה את הטוויטר השופרי הזה. אז הטוויטר כאן בפנים הוא טוויטר של אינץ' אחד מטיטניום, וכמובן המבנה השופרי הזה זה טכנולוגיה של קליפש שנקראת משהו כמו טראק טריקס, ככה נקראת בעצם המבנה השופרי הזה. יחידת המידבס כאן היא יחידה בגודל של 4.5 אינץ', זה לא נשמע המון, אבל זה בהחלט נותן פאנץ' הרבה יותר ממה שזה נראה. בחלק האחורי של הרמקול יש לנו את הפורט, שגם הפורט יושב בתוך מבנה שופרים, באותה טכנולוגיה של קליפש. מבחינת כניסות ויציאות, אני חושב שקליפש באמת מפנקים במיוחד בתחום הזה, ואני לא בטוח שראיתי עוד מוצר שכולל מבחר כזה נרחב של כניסות. ברמה האנלוגית יש לנו כאן כניסת RCA שבעזרת סוויץ' אפשר גם להפוך אותה לכניסת פונו עבור ראשי MM. יש לכם כאן גם את היכולת לחבר פטיפון.
יש גם כניסת AUX למי שעדיין צריך את זה. בצד הדיגיטלי יש לנו כניסה אופטית, יש לנו יציאת HDMI תומכת ARC, אז הרמקולים האלה יכולים לשמש נהדר עם חיבור לטלוויזיה, פשוט מחברים את כבל HDMI אל הכניסה שתומכת ב-ARC בטלוויזיה, והרמקולים האלה הופכים להיות ממש משלימים של הטלוויזיה. ובנוסף יש לנו גם כניסת USB למחשב, כלומר USB-B, שמאפשר חיבור מחשב אל הרמקולים האלה. כפי שאמרתי, כשאני מסתכל על המתחרים בשוק, אני לא חושב שאני מכיר הרבה מוצרים שיש להם את שלושת התכונות האלה. גם כניסת פונו, גם יציאת HDMI תומכת ARC, וגם כניסת USB למחשב. בדרך כלל יש מקסימום 2 מבין השלוש האלה, כך שאני חושב שקליפ פינקו כאן ונתנו את מבחר הכניסות הנרחב, המודרני, שמתאים לכל השימושים האפשריים שיש בשוק היום. בנוסף, יש לנו גם כאן יציאה לסאבוופר, אז אפשר לחבר לרמקולים האלה גם סאבוופר חיצוני ולקבל בעצם מערכת של 2-1. כפי שציינתי, כמובן התקשורת האלחוטית כאן היא בעזרת בלוטוף, אז אפשר בעזרת בלוטוף להזרים תכנים אל הרמקול הזה. מעט על העיצוב ואיכות הבנייה של רמקול Eclipse D5, ללא ספק עיצוב הרטרו בולט כאן מאוד. אני חושב שאם חברה עם כזאת מסורת מוציאה רמקול שהוא בלוטוף, זה פשוט נהדר לשלב את זה עם המסורת של החברה, עם העיצוב המסורתי, עם איכות הבנייה הנהדרת שלהם. ציינתי כבר את התיבה שזה MDF עם פורמיר, היא פשוט מרגישה נהדר, הרמקול נקי, יפהפה. אני גם אוהב את הפאנל הקדמי הזה עם כל מיני נקודות כאלה, שלא בטוח שאתם רואים במצלמה, אבל הוא לא פאנל חלק, יש עליו מעין נקודות יפות כאלה. יש לנו כאן את הלוגו של קליפ שבתחתית השופר. אז אם זה התיבה, אם זה הדרייבר, אם זה החיבורים, הכל מרגיש באיכות מאוד גבוהה, ויחסית לשוק הרמקול הבלוטוף, מדובר כאן ברמקול יחסית יקר, באזור ה-3,200 שקלים, משהו כזה, אבל איכות הבנייה לגמרי משדרת שהכסף הושקע בלתת לנו מוצר איכותי. מה שמשלים את חוויית העיצוב זה הגרילים. אז אם הגרילים בהרבה מאוד מוצרים, בטח בטווח המחירים הזה, זה משהו שהיצרן ככה זורק על מנת שלא ייכנס אבק ודברים כאלה, ולא ממש חושב על עיצוב, זה ממש לא המקרה כאן. קודם כל אנחנו מקבלים שני זוגות של גרילים, שאני לא זוכר הרבה מאוד מוצרים שמספקים את זה, אז ככה שהגרילים כאן הם חלק אינטגרלי מהעיצוב, ואתם יכולים לבחור איזה גריל אתם יותר אוהבים. הגרילים די שונים אחד מהשני. אז הגריל הראשון הוא גריל כזה, גריל בגוון ככה קצת מתכתי הייתי אומר, וגם קצת עץ ביחד. בכל גריל למטה יש לנו את הלוגו של קליפ על עיגול מתכתי כזה, מאוד יפה. כמובן שהגריל הם מגנטיים, אז כך נראה הגריל הראשון על הרמקול. זה הגריל שאני יותר אהבתי כי הוא בעיניי יותר רטרו, אבל לעומת זאת כמעט כל אחד ששאלתי דווקא העדיף את הגריל השני. אז הגריל השני הוא מעין בז' אפור כזה, גם כאן כמובן יש את הלוגו של קליפ, הוא נראה ככה על הרמקול. הוא נותן קצת יותר גיוון, קצת יותר משחק בצבעים, יכול להיות שבגלל זה האחרים יותר אהבו אותו. ולא יודע, אני איכשהו התחברתי לגריל הראשון שראית לכם, שהרגיש לי ככה לקחת את הרטרו עד הסוף ויותר התחברתי אליו. הטענה היחידה שלי בנוגע לאיכות הבנייה כאן זה שהרמקולים לא מגיעים עם איזה שהם רגליות, במינימום איזה שהם רגליות סיליקון קטנות שקצת לבודד את הרמקול מהמשטח שעליו הוא מונח, גם מבחינת קצת בידוד רעשים, אבל יותר מזה פשוט בפן של לא לשים את התיבה ישירות על המשטח ולהשתמש באיזשהם רגליות, בדרך כלל זה עדיף, אז כאן רגליות אין לנו. בחלק העליון של הרמקול האקטיבי יש לנו את שני הבוררים, בוררי השליטה, שהבורר העליון משמש כסלקטור של הכניסות. יש לנו כאן את כל הכניסות רשומות יפה מאוד בצורה ברורה, ליד כל כניסה יש נורת לד לבנה. כשהם מזיזים את בורר הכניסות, אז הנורה בעצם מראה איזו כניסה כרגע נבחרת. בחלק התחתון יש לנו את בורר העוצמה. כאן יש שימוש חמוד מאוד בנורות שהזכרתי קודם, בנורות הכניסה. הן למעשה משמשות תפקיד משני בשביל להציג את מידת העוצמה. מה שקורה בעצם שמתחילים להגביר, בהתחלה נדלקות הנורות של הכניסות מלמטה, וככל שמתחילים להגביר, אז הן עולות ויותר ויותר נורות נדלקות, עד שבעוצמה המקסימלית כל הנורות נדלקות. אני חושב שזה שימוש מגניב בנורות האלה, שימוש כפול, גם להציג את הכניסה וגם כשמשנים את העוצמה אז להציג את העוצמה. בוררים עצמם גם הם בסטייל רטרו שממש עושה חשק לסובב אותם. ומכאן במעבר טבעי נדבר על השליטה והשימושיות בקליפ D5.
אז בנושא השליטה, קודם כל הזכרתי כבר את הבוררים בחלק העיצוב, אז הבוררים הם החלק הפיזי, חלק השליטה ברמקולים, אם אתם רוצים להתקרב אליהם ולשלוט מפה. בסך הכל הבוררים מאוד נוחים. מה שקצת פחות טבעי זה כשהרמקול מחובה, אז בעצם בעזרת סיבוב של הבוררים, לפחות של בורר הכניסות, אפשר להדליק אותו כך. עכשיו שקצת היה חסר לי כאן איזשהו כפתור הדלקה פיזי ככה יותר ברור לגבי מתי אני מדליק, מתי אני מחבא. הרמקולים נרבים באופן אוטומטי אחרי כמה זמן שלא מקבלים אות, ואז אם אתם רוצים להדליק אותם צריך לסובב את הבורר. אז זה בנוגע לשליטה הפיזית, אז היא מוגבלת רק לדבר הזה, לכניסות ולעוצמה. השלב הבא זה השימוש בשלט. אז כך נראה השלט של קליפג' דה פייב, שלט פלסטי, בסך הכל איכות בנייה מספקת ברמת המחיר הזאת, ומה שמאוד אהבתי כאן זה ריווח כפתורים, לא מדובר כאן איזה שהם כפתורים קטנים ועמוסים, כפתורים מאוד נוחים, יש לנו כאן כפתור ברור לכל כניסה, ה-AUX, הפונו, ה-USB, האופטיקל, ה-TV זה כמובן ה-HDMI ARC, יש לנו כאן גם את הבלוטוף, העיגול הזה כאן, אז יש לנו למעלה ולמטה זה הווליום, באמצע זה השטק, שמאלה וימינה זה כיוון העוצמה של הסאב, ברגע שהסאב מכוון אז אפשר בעזרת השלט הזה להגביר ולהנמיך את הסאב, ולמעלה יש לנו את כפתור הפאוז והפליי אם אתם שולטים בדרך בלוטוף. כמובן כאן יש לנו כפתור הדלקה וחיבוי ייעודי, אז זו דרך נוחה מאוד להדליק ולכבות את הרמקולים. כפתור האחרון שנשאר לנו לדבר עליו כאן זה הכפתור הזה, שהוא בעצם כפתור ה-Reset Sub. אז מה הכפתור הזה עושה? אז לכפתור הזה יש תפקיד כפול. התפקיד הראשון זה כמו שהוא מצויר, ה-Reset Sub, כלומר אם אתם מנמכתם, הגברתם את הסאב-בופר ואתם כבר לא כל כך מרוצים לתוצאה, אתם רוצים להתחיל מחדש, אז כפתור ה-Reset Sub יחזיר את עוצמת הסאב לעוצמה הרגילה שלו. זה השימוש הראשון שלו. השימוש השני שלו הוא הפעלת פונקציה שנקראת Dynamic Bass EQ. הפונקציה הזאת זה פונקציה שמזכירה את פונקציית ה-Loudness, רק שכאן היא עובדת רק על הבאס ולא גם על הטוויטר, ובעצם היא מגבירה את הבאס בעוצמות שם הנמוכות על מנת לתת דינמיות ואנרגיה גם בעוצמות שם הנמוכות. זו נקודת הביקורת המרכזית שלי בנוגע לשלט הזה, מכיוון שהפונקציה הזאת של Dynamic Bass EQ זאת פונקציה חשובה מאוד, ולכן הייתי שמח לו היה כפתור ייעודי וברור עבור הפונקציה הזאת, ולמעשה איך שמדליקים ומחבים את הפונקציה הזאת יהיה על ידי לחיצה ארוכה על הכפתור הזה של ה-Reset Sub. אתם לוחצים 3 שניות ואז זה בעצם מפעיל או מחבה את הפונקציה. אתם יכולים לדעת אם הדלקתם או קיביתם בעזרת ההיבוב של הנורות, אם הנורות מעבבות פעמיים אחרי השלוש שניות שלחצתם על ה-Reset Sub אז הפונקציה דלוקה, ואם הם מעבים פעם אחת אז הפונקציה קבועה. באמת לא השיטה הכי אינטואיטיבית לשלוט בפונקציה, בעיקר כשמדובר בפונקציה שהיא מאוד משפיעה על הסאונד. הפונקציה הזאת מאוד מגבירה את הבאס בעוצמות הנמוכות, ואז אם הרמקול שלכם לא מספיק רחוק מהקיר או שאתם מאזינים לאיזשהו תוכן עם באס כבד, אז אם הפונקציה הזאת דלוקה בקלות אתם יכולים לקבל מצב של עודף באס. עד כמה שאני הצלחתי להבחין, הפונקציה הזאת ברוב הכניסות דלוקה כברירת מחדל, ולכן אתם יכולים לקבל עודף באס ולא לדעת שבעצם אפשר להוריד את הפונקציה הזאת ולקבל באס נכון יותר, מכיוון שאין שום כפתור לזה, אין יותר מדי רמז לזה, אבל הפונקציה הזאת כן מתוארת במדריך, אז מאוד מומלץ לעיין במדריך לפני שאתם משתמשים בקליפג' דה פייב. אז עד כאן לגבי השליטה דרך הבוררים ובעזרת השלט, אבל הסיפור לא נגמר שם, ולמעשה לרמקולים האלה של קליפג' דה פייב יש גם אפליקציית שליטה. העניין הוא שאפליקציית השליטה הזאת נגישה אחרי שאתם עושים עדכון תוכנה סודי. מהניסיון שלי בדרך כלל שאנחנו מדברים על איזושהי מערכת בלוטוף, בדרך כלל אין לה כל כך מערכת שליטה, והפונקציה הזאת נשמרת למכשירים שיש להם בעצם קישוריות רשת, Wi-Fi או קישור אתרנט. בדרך כלל למכשירים כאלה יש אפליקציה שליטה ולמכשירי בלוטוף אין. לכן לא חיפשתי יותר מדי את האופציה של לשלוט ברמקולים האלה. בנוסף, לא היה לי שום רמז שהיה אומר לי שיש את האפליקציה הזאת. כמעט בכל מוצר כזה של ניגון חכם, תמיד על הקופסה יש את הפרסומת בגדול, יש לנו אפליקציה שליטה והנה ה-QR קוד שלה תסרקו. אז לקופסה לא היה כלום. קראתי כמובן את כל המדריך, כל מוצר שאני סוקר אני עובר על המדריך במלואו להבין את כל הפונקציונליות ואת כל מה שהיצרן רוצה שהצרכן ידע. גם שם לא היה שום רמז לכך שיש לנו אפליקציית שליטה. ואז עברתי לאתר. כמובן גם על האתר תמיד אני עובר לפני שאני מתחיל לזכור את המוצר. קראתי את כל הדף המפורט
של המוצר הזה, דף שיווקי יפה עם תמונות נהדרות, ואין שם ולו זכר לאפליקציה. לכן המשכתי ככה בסקירה ופחות או יותר עשיתי את כל מבחן ההזנה, כבר התחלתי לכתוב את הסקירה והכל, ואז די במקרה נתקלתי בדף ספורט של המוצר הזה באתר של קליפש, ושם בעצם מדברים על איך בעצם לעדכן את הקושחה, את הפירמוור או את התוכנה, איך שתרצו לקרוא לזה, של רמקול AD5, ואז אחרי התקון הזה בעצם ניתן להשתמש באפליקציה המרכזית של קליפ שנקראת קליפש קונקט. אז אם אני פספסתי את זה, אני די בטוח שלא מעט צרכנים אחרים גם פספסו, אז אם יש לכם את הקליפש D5 תדעו שיש לכם אפליקציית שליטה והיא מאוד נוחה וגם פותחת אופציות נוספות, מיד נדבר על כך, ובשביל לקבל אותה אתם צריכים לעשות את התקון הקושחה של הרמקולים האלה. תהליך העדכון הוא תהליך די מסורבל והוא כולל שני שלבים. בשלב הראשון צריך להוריד קובץ מהאתר של קליפש. את הקובץ הזה חייבים לשים על דיסק און קי. אז זה מחזיר אותי לפתיחת הסרטון, בגלל זה זה חייב דיסק און קי. אני חושב שזה לא יעבוד עם דיסק נייד. בגלל העניין של הפייל סיסטם שנתמך על ידי הקליפש D5, הוא תומך רק ב-FAT32 והוא לא תומך במערכות יותר מתקדמות כמו NTFS וכאלה, אז אתם צריכים להשיג דיסק און קי, שבימינו באמת לא לכל אחד יש את זה, נראה לי שרובנו עברנו לדיסקים ניידים. בכל מקרה אתם צריכים את הדיסק און קי, אתם צריכים להעתיק את הקבצים שהורדתם אחרי שפרסתם את הזיפ לדיסק און קי. בנוסף קליפש מבקשים שאלה יהיו הקבצים היחידים על הדיסק און קי, אז אם יש לכם שם משהו אתם גם צריכים למחוק את זה. אחרי כל זה אתם צריכים להכניס את זה ל-USB מאחורה ברמקול האקטיבי שיש שם את הכיתוב סרוויס שמיועד בדיוק לדברים האלה. אתם צריכים להוציא מהחשמל את הרמקול. טיפ ממני, תחכו לפחות איזה 30 שניות עד שאתם מחזירים את כבל החשמל. מחזירים את כבל החשמל, לא להדליק את הרמקול, הוא אמור להבין בעצמו שיש USB עם עדכון תוכנה ולהתחיל לעשות את העדכון. בזמן העדכון הנורות של הכניסות הן כזה רצות כזה באורגן נורות קדימה ואחורה, ככה אתם יודעים שמשהו קורה ושהעדכון מתבצע. בסופו של דבר זה נעצר בכניסה האחרונה שהייתה פעילה, מתייצב, ואז אתם יודעים שהעדכון הסתיים. זה השלב הראשון. השלב השני זהו עדכון דרך בלוטוף, והוא מתבצע בעזרת אפליקציה ייחודית אך ורק לנושא הזה של להתקן את קליפש D5. ככה היא נקראת, קליפש D5 אפדייטר. אז גם לינק אליה יש בעמוד הספורט של קליפש, לינק לעמוד הספורט יש בסקירה המלאה שלי, ואני אוסיף גם בתיאור הסרטון הזה. אז אתם עובדים את האפליקציה הזאת, היא מבצעת את השלב השני של העדכון על גבי רשת הבלוטוף בצורה אלחוטית, וכשהשלב השני נגמר, רק אז אתם יכולים לפתוח את אפליקציית קליפש קונקט ולהתחבר סוף סוף לרמקולים האלה. אז התהליך הזה הוא די מסורבל, אני חושב שהתהליך הזה מרמז על כך שבהתחלה כשהמוצר הזה יצא, כנראה שהם לא חשבו בכלל על לחבר אותו אל אפליקציית השליטה, וזה משהו שהתפתח בהמשך, והם חשבו על איך כן לתת את זה למוצר שכבר יצא לשוק, ואז בדרך כלל מה שקורה זה איזשהו תהליך ככה די מסורבל, אבל אני חושב שדווקא זה שהם עשו את התהליך הזה ואפשרו את היכולת הזאת במוצר שכנראה לא ממש תוכנן עבור היכולת הזאת מלכתחילה, מגיע להם כל הכבוד על זה. גם זה שזה מערכת בלוטוף ויש לה אפליקציה שליטה זה לא מובן מאליו, וגם זה שהמוצר לא תוכנן עבור האפליקציה שליטה הזאת מלכתחילה ועכשיו יש לו את זה, זה באמת חטא לקליפ של כך. הנקודת ביקורת שלי היא בנוגע לעניין של הפרסום של זה, אני לא מבין למה זה צריך להיות כזה סודי. אתם לא רוצים להתקן את האריזה של המוצר? בסדר, אל תעדכנו. אתם לא רוצים להתקן את המדריך של המוצר? בסדר, אז אולי תוסיפו איזה דף לתוך הקופסה, דף חדש שמראה על זה שיש אפליקציה. אבל זה מילא. אבל למה לא להתקן את דף המוצר באתר? שאנשים ידעו שיש את היכולת הזאת. אז מה בעצם האפליקציה נותנת? אז קודם כל האפליקציה נותנת כמובן יכולת מאוד מאוד נוחה לשלוט ברמקולים האלה, אם זה להעביר כניסה, אם זה להעביר ווליום. אם זה להשתמש ביכולת הדיינמיק בסי-קיו, אז יש שם כפתור בדף הבית, לוחצים, זה נדלק, לוחצים, זה נרבה, הרבה יותר נוח מאשר להחזיק 3 שניות על כפתור ה-reset sub בשלב. אבל מעבר לזה, האפליקציה גם פותחת עוד אופציות נוספות. האופציה הראשונה זה האופציה הטריוויאלית ביותר, פשוט ברגע שאתם נכנסים לאפליקציה, אתם רואים על איזה ווליום אתם עומדים, שבעצם אין לכם שום דרך אחרת לעשות את זה. אין לנו כאן שום אינדיקציה של ווליום, אתם לא מתחילים לעשות לשחק עם בורר העוצמה ואז אתם רואים את הנורות נדלקות, אבל בלי לנסות לשנות אין לכם דרך לדעת על איזה ווליום אתם, והאפליקציה מראה את זה, אז זה כבר יכולת ראשונה.
יכולות נוספות, היא מוסיפה מספר מצבי שם הנוספים, יש מצב שנקרא Night Mode, שזה בעצם מצב שעושה הנחתת בס מאוד רציני, כדי שתשמעו בערב ולא תפריעו לאחרים בבית שישנים או לשכנים או משהו כזה. ויש לנו גם Equalizer, אז ב-Equalizer יש מספר מצבים מובנים שאתם יכולים לבחור ביניהם, וגם מצב Custom שמאפשר לכם בעצם לעשות Tone Control של בס, טראבל וגם מיד. אז תוכלו הרבה יותר לכוון את הרמקול בעזרת ה-Tone Controls האלה. אז את כל היכולות האלה תוכלו לגשת אליהם בעצם דרך אפליקציית השליטה, ה-Klipsch Connect, אחרי עקרון הקושחה. טוב, הגיע הזמן קצת לדבר על סאונד, לא? אז מבחן ההזנה המלא, כרגיל, יופיע בסקירה המלאה שלנו באתר readyreviews.co.il, שם תוכלו לראות את כל דוגמאות השמע ופירוט של כל מצבי הבדיקות שעשיתי. מרמקול אמריקאי ובטח רמקול של Klipsch מצפים לסאונד גדול, במה גדולה, סאונד קדמי, סאונד דינמי, סאונד אנרגטי, זה לגמרי מה שאתם מקבלים כאן בקליפש דפייב. סאונד כולל בס נהדר, למרות המיד וופר הכביכול קטן הזה של 4.5 אינץ', הבס שהוא הצליח לייצר כאן בחלל שלי והאיזון שלו הוא פשוט מעולה. מה שכן, כאן בהחלט צריך להתייחס לנושא של מיקום הרמקולים והמרחק שלו מהקיר. כרגע איך שהרמקולים עומדים אצלי זה מרחק של כ-40 סנטים מהקיר, ואני חושב שבמרחק הזה הם מתפקדים מצוין והבס מאוד מאוזן. כשניסיתי להרחיק אותם יותר מהקיר ולהציב אותם על סטנדים, אז מהר מאוד הרגשתי תחושה שאין מספיק בס, הם צריכים את הקטע הזה שהקיר יהיה במרחק מספיק קרוב לפורט האחורי, על מנת בעצם להחזיר לכם את הבס שנזרק מהפורט אחורה. ולכן תשימו לב למרחק, אם אתם רוצים להציב אותם מאוד לתוך החדר, אז יכול להיות שזה מאוד יפגע בביצועי הבס שלהם. ומצד שני, אם תשימו אותם מאוד קרוב לקיר, יכול בהחלט להיות שתקבלו עודף בס. אז כשמציבים אותם נכון, מקבלים מהם בס מאוד מחשים, כשכמובן יש את כל האפשרויות כיוונון הנוספות, אם זה הדיינמיק בס EQ ואם זה הטון קונטרול, אז אתם יכולים לעשות את הכיוונונים העדינים, אבל בשביל במצב הטבעי שלהם לקבל את הבס הנכון, לדעתי זה המרחק האופטימלי וזו 40 סנטים. מעבר לבס, הסאונד בסך הכל הם מאוזן, מפורט, הגבוהים מספיק רכים, הם לא צורמים, ניסיתי כל מיני קטעים בכל מיני עוצמות שמע, אין פה שום אפקט של טוויטר צורם, רמת הפירוט היא טובה, תכונה שמאוד מצטיינים בהם Klipsch DeFive זה עניין הבמה, הבמה כאן היא קודם כל רחבה, היא עמוקה, יש בהחלט תחושה של סאונד שנמצא בעומקים שונים והוא מגיע עד למאזין כשישבתי במרחק של כ-4 מטרים מהם, לגמרי הסאונד הגיע עד אליי והרגשתי עומק של הבמה וגם גובה, הם בהחלט מאוד טובים בשחזור גובה, יש צלילים שמרגישים הרבה יותר גבוהים, יש צלילים שמרגישים הרבה יותר נמוכים, כך שבעניין הבמה באמת גם ברוחב, גם בגובה וגם בעומק הם שולטים מעולה. הדינמיות היא מצוינת, הרמקולים האלה מרגישים מאוד חיים, סאונד פורץ מותה שצריך ומגיע לעוצמות גבוהות ויורד, סך הכל לגמרי משמר את האופי של Klipsch, האופי האנרגטי והמאוד מאוד מענה. במוזיקת סמוף ג'אז או מוזיקה ככה יותר שקטה, יותר עדינה, מאוד נהניתי מהקיק הנוסף של הבאס שהרמקולים האלה מוסיפים, זה נותן אנרגיה וחיות למוזיקה הזאת. לעומת זאת במוזיקה של רוק, שבה כמובן יש הרבה אנרגיה מתחתחילה, אפשר להגיע למצב של עודף בס, בעיקר עם הדיינמיק בס EQ דלוק. אז אני מציע לכם להתנסות עם היכולות האלה, יש לכם לא מעט יכולות כיוונון כאן, במיוחד ברגע שאתם מתקינים את האפליקציה, מנת להגיע לסאונד הנכון עבורכם. בנוסף השתמשתי גם בכניסת ה-USB וחיברתי את המחשב שלי שמשמש אותי כמקור קבוע שמריץ ווליומיו 3. בין כל אופציות של הזרמת המוזיקה זו הייתה האופציה שאני הכי נהניתי ממנה. אני חושב שבכניסת ה-USB Klipsch DeFive נתנו את התוצאה הכי מאוזנת, הכי קרובה לסאונד מעודן כמו שאני אוהב, יחד עם האופי הדינמי, ולכן אני חושב שהם יכולים לתפקד מעולה בתור רמקולים שמוזנים על ידי מחשב. אחד השימושים המרכזיים של רמקול Klipsch DeFive, לפי האתר שלהם, לפי התיאור של המוצר באתר, זה בעצם השימוש שלו כמשלים לטלוויזיה, כלומר אלטרנטיבה לסאונדבר. אז איך ה-Klipsch DeFive מתפקדים בתור אלטרנטיבה לסאונדבר? זה נכנס לזה יותר פרטים בסקירה המלאה שלנו ב-Every Reviews. חילקתי את זה בעצם לשלוש קטגוריות, נוחות, יכולות וסאונד. אז מבחינת נוחות, ברגע שמחברים את ה-HDMI ARC, הרמקולים האלה יכולים לתפקד בקלות בתור המשלים של הטלוויזיה, במיוחד אם תפעילו את פונקציית ה-HDMI CEC בטלוויזיה.
ברגע שאתם מדליקים אותה, למעשה מה שקורה זה שברגע שאתם מדליקים ומחבים את הטלוויזיה, אז הרמקולים נרבים ונדלקים בהתאם, ואתם יכולים לשלוט בווליום דרך השלט של הטלוויזיה. כך שבעצם הם הופכים להיות לגמרי להמשך הגוף של הטלוויזיה, ממש כמו כל הסאונדברים המודרניים, שגם הם מתחברים ב-HDMI ARC, ועושים את אותה הפונקציונליות. אז הנוחות כאן היא בהחלט דומה מאוד. אני חושב שיתרון מסוים לסאונדברים ברמת הנוחות זה שלהרבה מאוד מהסאונדברים יש מסך, ואז על המסך אתם יכולים לראות מידע נוסף כמו עוצמת הווליום כרגע למשל, שזה כמובן חשוב, אתם מדליקים את המערכת שלכם בערב, אולי ילדים כבר ישנים, אז אתם רוצים לדעת באיזו עוצמה אתם לפני שאתם מתחילים להפעיל איזשהו תוכן, אז מסך בהחלט משפר את הנוחות. בנושא היכולות, אז זה מאוד מתחלק להאם אנחנו מדברים לפני הורדת אפליקציית השליטה ואחרי. אז הרבה מהסאונדברים, בטח בטווח המחיר הזה של 3,000 שקל, בוודאי מגיעים עם אפליקציה שליטה מאוד מתקדמת, עם מצבי שמע מובנים, לפעמים עם איזושהי יכולת קיול אקוסטי כלשהו. בנוסף, בדרך כלל יהיה להם גם חיבור רשת ויכולת הזרמה של תכנים מהרשת. אז הרבה מהתכונות האלה אין לנו כאן בקליפג'ד 5, אבל אחרי העדכון תוכנה ואפליקציה, אז כן יש לנו מצבי שמע מובנים ואקוולייזר, אז בסך הכל המצב הזה די משתווה. תכונות נוספות שיש לסאונדברים זה דברים כמו ערוץ סנטר יהודי, תמיכה בפורמטים כמו דולבי אטמוס, שבטווח המחיר הזה של 3,000 שקל, אז הסאונדברים בדרך כלל כבר יגיעו עם רמקולים שיורים את הסאונד לתקרה על מנת שיחזור אליכם, וככה הם בעצם תומכים בדולבי אטמוס. אז כמובן שאת הדברים האלה לא תקבלו בקליפג'ד 5. הנושא השלישי בהשוואה של קליפג'ד 5 לעומת סאונדבר הוא הסאונד, וכאן אני חושב שלקליפג'ד 5 יש יתרון ברור. סאונדברים מגיעים בקופסאות מאוד דקות ואנחנו שמים אותם במרכז של הטלוויזיה, בעצם מתחת לטלוויזיה, ומעצם העובדה שקליפג'ד 5 הם לצידי הטלוויזיה, רק מהשינוי הזה בעמדה כבר מקבלים הבדל מאוד ברור, וזה הרוחב של הבמה. אז סאונדברים רבים מנסים לחכות את הסיפור הזה על ידי כך שהם מנסים לראות את הסאונד גם לצדדים או כל מיני שיטות DSP למיניהם על מנת לדמות את הסיפור הזה. כאן אתם מקבלים את זה בצורה טבעית וההבדל הוא ברור. במה הרבה יותר רחבה, היכולות של קליפש בקולנוע, כפי שאמרתי לכם, זה אחד התכונות שרמקול לקליפש הכי ידועים בהם, ביצועים גבוהים בקולנוע, וקליפש דה פייב הם לגמרי שם. אם זה היכולת למרכז את הדיאלוג, הם עושים את זה פשוט נפלא, ולא פחות מכל ערוץ סנטר יהודי שיש בסאונדברים בטווח המחיר הזה. יתרונות נוספים זה העניין הזה של הגובה. אז כמו שאמרתי, יש סאונדברים שיודעים לראות את הסאונד כלפי התקרה על מנת לדמות עניין של גובה. כאן אתם מקבלים רמקול שהוא הרבה יותר גבוה ושולט נהדר בגובה של הבמה. ניגנתי כל מיני תכנים, ברגע שיש משהו שמתרחש למעלה, מסוק או whatever, אז הרבה יותר מרגישים את הגובה הזה כאן ברמקולים האלה, מכיוון שהוא מצליח לייצר במה גבוהה, וגם אם הוא לא תומך בדולבי אטמוס דברים כאלה, בסך הכל החוויה מרגישה הרבה יותר ריאליסטית, עם במה הרבה יותר גבוהה והרבה יותר רחבה. בנושא הבאס, אז סאונדברים ברמת המחיר הזאת בדרך כלל יגיעו עם סאבוופר אלחוטי, יכול להיות גם סאבוופר גדול, עם איזה 10 אינץ' וופר או דברים כאלה, אז הם ירדו יותר נמוך מבחינת הבאס, יתנו יותר פאנץ' קולנועים. אם מורידים רגע את הסאב מהמשוואה, אז אין מה להשוות בכלל בעומק של הסאונד והבאס שקליפג'ד 5 מייצרים, לעומת הסאונדברים. אני חושב שהסאונדברים עשו התקדמות אדירה בשנים האחרונות, ולא סתם זה הרמקול הכי פופולרי בשוק. יחד עם זאת אני חושב שרמקול לקליפג'ד 5 הם אלטרנטיבה נהדרת לסאונדברים, ויש להם לא מעט יתרונות ברמת הסאונד, ואני דיברתי בעיקר על קטע קולנועי, אבל אם אתם גם שומעים מוזיקה, אז זה יתרון עוד יותר גדול. טוב, אז הגענו לשלב הסיכומים. רמקולי הבלוטוף המוגברים, קליפג'ד 5. בכנות, הם אחד המוצרים שהכי נהניתי לזכור. מדובר כאן באמת בחבילה שלמה, זה מתחיל מהעיצוב, יש לנו כאן עיצוב רטרו נהדר, אם זה הבוררים למעלה, בוודאי תיבת העץ היפהפייה, וגם שני זוגות הגרילים שמקבלים, מראים את החשיבה על עיצוב מצד חברת קליפ שנותנים לכם לבחור איזה גריל יותר מסתדר לכם. הרמקול באמת מהווה איזשהו שילוב בין גם העיצוב הרטרו וגם חלק מהטכנולוגיות הכל כך ישנות והקלאסיות של קליפ, כמו הטוויטר השופרי כמובן, ועם הגרילים היפיפיים האלה עם עיצוב הרטרו, ויחד עם הפונקציונליות הכי מודרנית שאפשר לקבל. יש כאן פונקציונליות כל כך נרחבת, אם זה כניסת USB למחשב, אם זה יציאת HDMI תומכת ARC לשילוב עם טלוויזיה, אם זה כניסת הפונו, יש לכם גם כניסה אופטית ואפשרות גם לכניסת RCA רגילה, וגם יציאה לסאבוופר. לא חסכו כלום, זאת התחושה, השימוש הוא כל כך נרחב, כל כך מגוון, זה פשוט תענוג.
חוויית השימוש בו היא מאוד כיפית, בין הם מדברים על השימוש בבוררים למעלה, בין הם מדברים בשלט שיש לו כפתור יהודי לכל כניסה וקל מאוד להשתמש בו, ובין אם מדובר על אפליקציית השליטה שמהווה כמובן את השימוש המודרני והמתקדם ביותר. אז את כל הדברים האלה יש לכם בקליפ. נושא נוסף שלא הזכרתי במהלך הסרטון הזה, כמות האביזרים שמקבלים הרמקולים האלה. אז זה לא רק שני הגרילים, אתם גם מקבלים כבל HDMI וגם מקבלים כבל USB. אני לא זוכר הרבה מוצרים שככה דואגים לצרכן, נותנים לו גם את כל הכבלים שהוא צריך. חברה מפנקת את הצרכן, נותנת לו את כל מה שהוא צריך על מנת ליהנות מהמוצר הזה מהרגע שהוא מקבל אותו. ובעיניי זה פשוט חשיבה נהדרת על הצרכן מצידה של קליפש. בגזרת הסאונד הרמקולים האלה נותנים את מה שחובב קליפש רוצה לקבל. סאונד גדול, עם במה רחבה, במה גבוהה, במה עמוקה, עם בס פאנצ'י, יכולת לשלוח את הסאונד לתוך המאזין, זה לא רמקול שככה מאופק ושקט ונעים, זה רמקול שרוצה שתקשיבו למוזיקה, שתקשיבו לקולנוע שלכם, הוא רוצה למשוך את תשומת הלב שלכם, והוא עושה זאת עם הרבה אנרגיה והרבה מאוד כיף. אז אמרתי שזה מוצר שמאוד נהניתי ממנו, אז באמת נהניתי ממנו בכל השלבים האלה. אם זה העיצוב, אם זה השימושיות ואם זה הסאונד. אז אם אתם מחפשים לכם רמקולים, שיתנו לכם את החוויה המודרנית, אבל עם עיצוב רטרו, שיתנו לכם את השליטה המלאה ואת היכולת החיבוריות לכל המקורות שלכם, ועם סאונד דינמי ופאנצ'י שבקלות ימלא לכם את הסלון, וגם ישלים לכם את חוויית הקולנוע, קליפש דה 5 הם בהחלט מהבחירות הטובות ביותר שאתם יכולים לעשות. אז עד כאן להפעם חברים, במידה ונהנתם מהסרטון, אשמח מאוד אם תפרגנו לנו בלייק, עוזר לנו מאוד להגיע לקהלי יעד חדשים. עד הפעם הבאה, להתראות.